פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת תרומה שנת תשע"ד, היא הראשונה מתוך חמשת הפרשיות שעוסקות בענייני המשכן. פותחת התורה בציוויים על הפריטים לבניית המשכן, וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם זהב וכסף ונחושת, וכאן מונה התורה 15 פריטים למלאכת המשכן. בסיום הדברים, לאחר שהתורה מונה את הפריטים, אומרת התורה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. האלשיך הקדוש מביא את דברי חז"ל על הפסוק הזה, ואומר מה שנאמר, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, בתוכו לא נאמר, אלא בתוכם. פירוש הדבר, בכל אחד ואחד יש אפשרות ששכינה תשרה בכל אדם ואדם. אנחנו רוצים להיכנס לעומק העניין, להסביר את הדברים של האלשיך הקדוש, אבל לסיום הדברים, לביאור הדברים, נצטרך להגיע בעזרת השם רק בסיומו של השיעור. נתחיל בתחילה במחלוקת הראשונים סביב הציווי למלאכת המשכן. ידוע לכולם, וכבר עסקנו בזה בשנים עברו, ישנה מחלוקת בין הרמב"ן ודעת זקנים מבעלי התוספות מחד גיסא, לבין רש"י והספורנו מאידך גיסא. הרמב"ן כותב שכל הציווי על מלאכת המשכן הוא ההמשך של מעמד הר סיני. אומר הרמב"ן, וסוד המשכן הוא שיהיה הכבוד אשר שכן על הר סיני שוכן עליו בנסתר, והיה במשכן תמיד עם ישראל הכבוד שנראה להם בהר סיני. אומר הרמב"ן, הקדוש ברוך הוא רצה שההמשך של הגילוי של השכינה שהייתה במעמד הר סיני תימשך לנצח. לכן אמר הקדוש ברוך הוא לעשות משכן עד שיגיעו לארץ ישראל ושם יעשו מקדש, ובשעה שעם ישראל יראה את אותו גילוי שכינה שהיה למשכן, זה היה נראה כמו שהיה במעמד הר סיני. זאת אומרת, עם ישראל הקדוש ברוך הוא רצונו היה שהמשכן יהווה אותו השראת שכינה כמו שהייתה בהר סיני. דברי הרמב"ן יש להם ראיה מדברי תנא ואליהו רבה בפרק י"ז, כיוון שקיבלו ישראל מלכות שמיים בשמחה ואמרו כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע, מיד אמר הקדוש ברוך הוא למשה, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה. לאחר שעם ישראל קיבל את התורה בשמחה ואמר נעשה ונשמע, סוף פרשת משפטים, מיד אחרי זה מצווה הקדוש ברוך הוא על עשיית המשכן. על פי דברי הרמב"ן הקדושים, הסדר של הפרשיות הוא כסדרו. פירוש הדבר, יתרו קבלת התורה, פרשת משפטים זה ההסבר של עשרת הדיברות, דיברנו בשבוע שעבר את דברי הרמב"ן. ממילא מגיעה פרשת תרומה ומצווה על מלאכת המשכן שהוא ההמשך של מעמד הר סיני. אז הסדר הוא כמו שהוא היה, מעמד הר סיני פרשת יתרו, פירוש מעמד הר סיני פרשת משפטים, ופרשת תרומה תצווה זה הבנייה של המשכן. לאחר מכן מגיע חטא העגל בפרשת כי תישא, וחטא העגל דוחה את בניית המשכן. אומר הרמב"ן בתחילת פרשת ויקל, שבחטא העגל התבטל רצונו של הקדוש ברוך הוא לעשות משכן, כי הקדוש ברוך הוא רצה לכלות את עם ישראל. רק לאחר שהקדוש ברוך הוא מחה לעם ישראל ביום הכיפורים, בפעם השלישית שעלה משה למרום והשיג סליחה לעם ישראל על חטא העגל, עד נצטווה משה רבינו לצוות את בני ישראל לעשות משכן. ואז מגיע פרשת ויקל פקודי, שבו משה רבינו מצווה את בני ישראל. ויקל משה את כל עדת ישראל, אומר רש"י, למחרת יום הכיפורים היה. זאת אומרת, על פי הרמב"ן, הדברים מסודרים כסדרו. יתרו קבלת התורה, משפטים ביאור, תרומה תצווה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, עוצר את התהליך בגלל חטא העגל, ופרשת ויקל פקודי הוא חוזר ומצווה אותה. שיטתו של רש"י בפרשת כי תישא היא שיטה אחרת לגמרי. אומר רש"י, פרק ל"א, פסוק י"ח, שהסדר של הדברים הוא לא הסדר כמו שהרמב"ן כותב, אלא הקדוש ברוך הוא, אלמלא חטא העגל, לא היה מצווה על עשיית המשכן.
ממילא כל העניין של ציווי על עשיית המשכן הוא כתוצאה מחטא העגל. אם הוא כתוצאה מחטא העגל, אליבא דפירושו של רש"י, אז הסדר היה צריך להיות אחר לגמרי. היה צריך להיות יתרו, משפטים, כי תישא, ואחרי זה תרומה תסווה. אם אתה אומר שכל הסדר צריך להיות בצורה הזאת, שקודם כל חטאו בעגל, ואחרי חטא העגל ציווה הקדוש ברוך הוא לעשות את המשכן, אז קודם כל צריך להיות כי תישא, חטא העגל, אחרי זה תרומה תסווה. והסדר הוא שקודם נאמר תרומה תצווה, ורק לאחר מכן חטא העגל. אומר רש"י, אין מוקדם ומאוחר בתורה. מעשה העגל קודם לציווי מלאכת המשכן, ימים רבים. שהרי חטא העגל היה ב-17 בתמוז, ואז נשתברו הלוחות, וביום הכיפורים נתרצה הקדוש ברוך הוא לישראל, ולמחרת התחילו בנדבת המשכן. זאת אומרת, רק במועצי יום הכיפורים, ב-י' א' הוא אסף אותם, בי' ב' הם התחילו לתרום את התרומות למלאכת המשכן, אז הוא ציווה אותם, י' ב' י' ג' אספו, כמו שאומר הגאון מווילנה, על פי זה הוא מסביר מה זה חג הסוכות, יוצא שכל העניין של תרומות המשכן, הכל התחיל אחרי חטא העגל. אלה דברי רש"י, ולכן פרשת תרומה תצווה אין כאן מקומם, אלא אין מוקדם ומאוחר בתורה. הספורנו, גם בסוף פרשת משפטים, וגם בפרשת שמיני, חומש ויקרא, פרק י' א' פסוק ב', כותב הספורנו, שכל זמן שעם ישראל לא עשה את העגל, לא היה צריך את המשכן. כי כל יהודי היה יכול למשוך עליו השראת שכינה, כמו שנאמר בפסוק, בכל המקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. על כל יהודי יכל להיות השראת השכינה, לא נזקקו לעניין של המשכן. ורק לאחר שעם ישראל עשה את העגל, אומר הספורנו, מאס הקדוש ברוך הוא מהשראת שכינתו ביניהם, כי אומרו כי לא אעלה בקרבך, והשיג משה רבינו בתפילתו איזה תיקון, שתשרה השכינה בתוכם באמצעות משכן וכליו ומשרתיו וזבחיו, עד שהשיגו וזכו, וירא כבוד השם אל כל העם ואל ירידת אש מן השמיים. משה רבינו השיג איזושהי כפרה על חטא העגל, והקדוש ברוך הוא בא ואומר, לא יהיה מצב כזה שאני אשרה את שכינתי על כל אחד ואחד, בכל המקום אשר אזכיר את שמי אבוא אליך וברכתיך. זה כבר לא יהיה. אני אעשה מקום אחד, והמקום הזה יהיה משכן, שם תהיה השראת השכינה. לרש"י ולספורנו יש ראיה מדברי מדרש תנחומה בפרשת השבוע. אומר התנחומה, פרשת השבוע, עוד חטא. ואתה מוצא שביום הכיפורים נתכפר להם. ובו ביום אמר לו הקדוש ברוך הוא ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכה. ולמה ציווה אותו הקדוש ברוך הוא לעשות משכן? כדי שידעו כל האומות שנתכפר להם על מעשה העגל. ולכך נקרא משכן העדות, שהוא עדות לכל באי עולם, שהקדוש ברוך הוא שורה במקדשכם. אמר הקדוש ברוך הוא, יבוא זהב שבמשכן ויכפר על זהב העגל. שכתוב והתפרקו כל העם את עזמי הזהב, ולכך מתכפרים בזהב. וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם זהב, אמר הקדוש ברוך הוא, כי אעלה ארוכה לך, וממכותייך ארפאך. יבוא זהב שבמשכן, ויכפר על הזהב של העגל. אז יש כאן ראיה לדברי רש"י ולדברי הספורנו, שכל הציווי על עשיית המשכן הוא כתוצאה מחטא העגל. אומר הספורנו, בלי העגל לא צריך משכן, בכל המקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. לפני שנגיע אל המרכז הדברים שאנחנו רוצים לעסוק, רק עוד נקודה הערה באלף שמצאתי בספר דעת תורה של רבי ירוחם ממיר. רבי ירוחם ממיר בספרו דעת תורה הוא בא להסביר, בוא תראה מה החטא גורם. חז"ל אומרים שהאדם הראשון לפני החטא, מביא רבי ירוחם ממיר דברי מדרש שמופיע בתנחומא פרשת אחרמות, היה עקבו של אדם הראשון מגהה גלגל חמה. העקב של אדם הראשון, שזה החלק הכי ירוד באדם, העקב שלו, שהוא דורך על זה, היה מכה גלגל חמה, האור של החמה, העקב שלו, החלק התחתון של אדם הראשון, היה מעפיל על האור של השמש. זה אדם הראשון לפני החטא. אדם הראשון אחרי החטא, אומרת הגמרא במסכת חגיגה, הקטין הקדוש ברוך הוא את קומתו למאה אמה, שהגמרא אומרת שלפני החטא היה גובהו הרוחני מהשמיים ועד הארץ. אומר רבנו ירוחם ממיר, בוא תראה מה נעשה בעולם, עולם בלי עבודה זרה, עם עולם עם עבודה זרה שהוכחדה. אומרת, מביא מדרש, מופיע בויקרא רבה פרשה ז', וערבה להשם מנחת יהודה וירושלים,
כימי עולם וכשנים קדמוניות. אז חז"ל מביאים כמה דוגמאות להסביר מה זה כימי עולם וכשנים קדמוניות. בין הדברים שכתובים שם, מתי זה וערבה להשם, מה הערבה הגדולה? כימי עולם זה דורו של נוח, וכשנים קדמוניות זה דורו של הבל. אומר רבי ירוחם ממיר, דורו של הבל זה כשנים קדמוניות. בשנים קדמוניות, אומר הקדוש ברוך הוא, שם הייתה הערבה היפה ביותר שהייתה. הקריב הבל קורבן כאשר אף אחד בעולם עוד לא עבד עבודה זרה. כשלא היה בעולם עבודה זרה אחת, זה הערבה הגדולה, וערבה להשם מנחת יהודה וירושלים, כמו הימים של הבל. אומר רבי ירוחם ממיר, אבל יש כימי עולם. כימי עולם זה דורו של נוח. דורו של נוח אחרי שהתחילו אנוש לעבוד עבודה זרה. אז אמנם הקדוש ברוך הוא שטף את העולם במבול, והתחיל את העולם מחדש, אבל זה לא יחזר למצב הקודם שהיה בימי הבל, שלא היה עבודה זרה. אף על פי שהעולם נמחק, והתחיל להיבנות עולם חדש, בריאה מחודשת לגמרי, אבל זה רק כימי עולם, זה לא כשנים קדמוניות. שנים קדמוניות זה המצב שהיה לפני שהאדם הראשון, לפני שמישהו חטא בעבודה זרה. זה כימי עולם, זה כשנים קדמוניות. אומר רבי ירוחם ממיר, דבר נורא. אחרי חטא העגל, העולם הזדהם כל כך, עד שכדי לייצר פינה אחת, שהקדוש ברוך הוא ירד כאן לעולם הזה וישרה את שכינתו, צריכים את הציוויים של פרשת תרומה תצווה, בגודל של 20x20, 20 קרש בצפון, 20 קרש בדרום, בכל העולם הזה, אומר הקדוש ברוך הוא, אחרי כל ההכנות האלה של הקרשים, ואחרי כל ההכנות האלה של העיריות, ואחרי כל הכלים האלה שאני אומר לך לעשות, זה יאפשר ירידה שלי בתוך כיתון אחד בכל העולם הזה. אומר רבי ירוחם ממיר, חטא העגל יצר כזה מין סירחון בעולם, שכדי לתקן אותו, לייצר פינה אחת, שהקדוש ברוך הוא ישרה בה את שכינתו, פינה אחת של 20 קרש בצפון, 20 קרש בדרום, צריכים את כל ההכנות האלה, כדי להגיע להשראת השכינה. דבריו של רבי ירוחם ממיר, בפרשת ראה, בספרו דעת תורה. עם אלה הדברים, הייתי רוצה להשתמש בדברי המדרש שמביא רבי ירוחם ממיר. רבי ירוחם ממיר מביא את המדרש שכתוב בתחילת פרשת השבוע, אמר הקדוש ברוך הוא, עשו לי כיתון אחד כדי שאדור ביניכם. רבי ירוחם לוקח את זה ואומר, לאחר החטא אין כל המקומות רואים לקורבן, לא כל המקומות רואים להשראת שכינתו יתברך. מבני החטא שקלקל אישן וזיהם את הבריאה כולה, והרי מעושה ומלאה מזוהמתו וחלעתו, ונסתלקה כבר משם שכינתו יתברך. אלא מה הוא מבקש? תעשה לי כיתון אחד ששם אני אנוח. כיתון אחד זה פינה אחת. לאחר דבריו הנפלאים של רבי ירוחם ממיר, הייתי רוצה להביא את המדרש הזה, שמופיע כאמור בתחילת פרשת תרומה, הוא הפותח את המדרש, והייתי רוצה ללמוד את המדרש הזה קצת לעומק, ולנסות להבין את המסר שכתוב בו, כי הוא מסר יסודי מאוד בעבודת השם שלנו. המדרש מופיע פרשה למד ג' אות א'. המדרש שואל בהתחלה למה כתוב ויקחו לי תרומה ולא ויתנו לי תרומה. זה השאלה מספר אחד שלו. אומר המדרש זה על שם התורה שנמצאת בתוך המשכן, ועל התורה כתוב כי לקח טוב נתתי לכם תורתי אל תעזובו. לכן לא כתוב ויקחו לי תרומה, לא כתוב ויתנו לי תרומה, אלא ויקחו לי תרומה, בגלל הלוחות שנמצאות שמה, שעליהם נאמר כי לקח טוב. המדרש ממשיך פה איזה קטע, אני מדלג, אני מגיע לקטע שאנחנו רוצים לעשות בו. יש לך אדם לוקח מקח, ובני אדם אינם יודעים מהו. יש אחד, שמעת שסגרו עסקה, אתה לא יודע העסקה הזאת סביב כמה נאמרה. אחד אומר, שמע, סגרו עסקה 500,000, אחד אומר מיליון, אחד אומר 30,000,000, כל אחד תוקע מספרים, אף אחד לא יודע כמה זה נעשה. שמעת שנעשתה עסקה גדולה. אבל מסחר הסרסור, אתה יודע מה העסקה. אם שמעת שהמתווך קיבל 30,000,000 דולר, תיווך, אתה מבין שהעסקה עסקה. למרות שאתה בעצמך לא יודע אם 30,000,000 דולר זה אחוז מהעסקה, אם 30,000,000 דולר זה 10% מהעסקה, או 30,000,000 דולר זה 20% מהעסקה, אתה לא יודע. רק שמעת שהמתווך קיבל 30,000,000 דולר. אבל מה זה? אם זה 10%, אתה מבין שהעסקה היא 300,000,000. אם זה אחוז, אתה מבין שהעסקה היא עסקה גדולה מאוד. אתה אין לך מידע. אומר המדרש, מהשכר שקיבל הסרסור,
תבין מה הייתה העסקה. וכאן אני כבר לא מגיע לסרסור, אני מגיע רק לשליחות. אומר המדרש, כתוב על משה רבינו, ומשה לא ידע כי קרון אור פנה בדברו עמו. משה רבינו לא ידע שהוא חוזר למטה עם קירון אור פנים. עם משה רבינו שהוא לא היה המתווך, הוא רק היה המוביל, המוליך או מביא את הלוחות מלמעלה למטה, קיבל שכר של קירון אור פנים, תבין מהי העסקה עצמה. אם המתווך עצמו אי אפשר היה לדבר איתו כי קרן אור פניו אחרי שהוא ירד למטה, תבין מהי התורה, מהי השליחות שקיבל אותו סרסור, אותו מתווך שהביא את התורה למטה. ממשיך המדרש ואומר, יש לך מקח שמי שמחרו נמכר עמו. יש לך עסק שמי שמחר את העסק נמכר ביחד עם העסק. למרות שאצלנו זה לא ככה, אדם שמחר ארון, מי שקנה את הארון לא קונה ביחד עם הארון גם את הנגר. זה שקנה דירה לא קונה עם הדירה את הקבלן. אבל יש עסקאות, אני לא יודע איפה זה, אבל כנראה שיש עסקאות שמישהו מוכר איזה מפעל, הוא אומר אני קונה את המפעל עם ההנהלה ועם העובדים. הוא קונה את המניות, הוא קונה את הכל ביחד. אבל גם אותו בעל הבית שקנו אותו, הוא יכול לעזוב את העסק. הוא אומר, תשמע, אני לא מוכן להיות כאן. חצי שנה, אני לווה אותך, אבל לא יותר מזה. בוודאי שכשקונה אדם ארון, הוא לא קונה את הנגר. כשהוא קונה דירה, הוא לא קנה את הקבלן. אומר הקדוש ברוך הוא, יש מקח שמי שמחרו נמכר עמו. אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, מחרתי לכם תורתי, כביכול נמכרתי עמה, שנאמר ויקחו לי תרומה. כשנתתי לכם את התורה, אני אומר הקדוש ברוך הוא, נמכרתי ביחד עם התורה. וכאן בא המדרש, מביא משל פלא מופלא. משל למלך שהייתה לו בת יחידה, משל למלך שהייתה לו בת אחת, בא אחד מן המלכים ונטלה, אחד מן המלכים התארס איתה והתחתן איתה. חלפו תקופת ימי שבע הברכות, חלפו ה-30 יום, והמלך הזה שלקח את הנסיכה רוצה לחזור בחזרה לארץ שלו. ביקש תלך לו לארצו, אותו מלך רוצה לחזור בחזרה לארץ שלו וליטול אשתו. אומר לו חותן שלו, ביתי שנתתי לך יחידיתי, תדע לך, הבת שלך שהתחתנה איתך, הבת שלי, היא בת יחידה, אין לי יותר ילדים, זו הילדה שלי. לפרוש ממנה איני יכול, אני לא יכול להיפרד ממנה. לומר לך אל תתלנה, איני יכול. להגיד לך אל תיקח אותה, אני גם לא יכול. למה אני לא יכול להגיד לך? התחתנת איתה, אני הייתי בחתונה, עשית חתונה, ידעתי שאתה אמור לקחת אותה. אלא, יש לי בקשה, זאת טובה עשה לי, שכל מקום שאתה הולך, קיתון אחד עשה לי שעדור אצלכם. תעשה לי טובה, מבקש החותן מהחתן, בכל מקום שאתה הולך, תעשה לי צימר, תעשה לי איזה חדר, איזה, מה שנקרא יחידת דיור קטנה. איפה שאתה הולך, בארמון שלך, תעשה לי יחידה, קנית דירה בצפת, תעשה לי יחידה, יש לך בדבוס איזה חדר, תעשה לי יחידה. איפה שאתה הולך, תכתוב, כאן גר החותן שלך. זהו, תן לי את המפתחות של כל מקום. איפה שתבוא, אני יכול לבוא איתכם ביחד. כך, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, נתתי לכם את התורה, לפרוש ממנה, איני יכול, אני לא יכול לפרוש מהתורה. לומר לכם, אל תתלוה, איני יכול. אלא בכל מקום שאתם הולכים, בית אחד עשו לי שעדור בתוכו, שנאמר, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. מבקש הקדוש ברוך הוא, נתתי לכם את התורה. התורה היא בת יחידה שלי. תדעו לכם שאני לא יכול להיפרד ממנה. נתתי לכם אותה, אני מבין שאתם לוקחים אותה. אז אני מבקש, אומר הקדוש ברוך הוא, תעשו לי פינה אחת, ועשו לי מקדש ששכנתי בתוכם, תעשו לי פינה שתמיד אני יכול לבוא לגור אצלכם. עד כאן דברי המדרש רבה, פרשה למד ג' אות א'. אנחנו תכף נראה מה פירוש הדבר. אלה הדברים שכתובים כאן, והשאלה הראשונה שואל פה, מה זאת אומרת הקדוש ברוך הוא נמכר עם המכר? הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, אבל לא נמכר עם המכר. שאלה נוספת, המדרש הזה צריך ביור, המשל לא מובן והנמשל ודאי לא מובן. כאשר למלך יש בת, והיא בת יחידה, ובא חתן ולוקח את הבת ומתחתן עם הבת, ורוצה לחזור בחזרה לארץ מגוריו. אומר המלך לחתן, אני לא יכול להיפרד ממנה, לא יכול להיפרד מהבת שלי. אני אבקש ממך, תעשה לי קיתון אחד, בכל מקום שאני אבוא אני אוכל לגור אצלכם. מה הנמשל? הנמשל התורה הקדושה.
אומר הקדוש ברוך הוא, התורה שלי יחידה, אין לי תורה אחרת, נתתי לכם אותה, אני מפרד מנה, אני לא יכול, לא לתת לכם, אני גם לא יכול, הרי נתתי לכם, היה מעמד הר סיני, אני מבקש לכם, תעשו לי משכן ושכנתי בתוכם, תעשו לי פינה שאני אגור שמה. זה הנמשל של המשל על הבת היחידה של המלך. רבותיי, איך מסתדרים הדברים אחד עם השני? כאשר יש למלך יש בת, למלך יש בת והבת היחידה שלו, צריכה הבת לקבל החלטה. היא הולכת עם האבא או הולכת עם הבעל. לא יכול להיות שבת תהיה חצויה בין אבא לבין בעל. זה מתכון בטוח לכישלון חיי נישואים. כאשר בת לא יודעת איפה ללכת, מצד אחד היא עם בעלה, התחתנה איתו, ומצד שני האבא נושף לה בעורף, אומר, את בת היחידה שלי, את יודעת כמה אני אוהב אותך, אני מסור, אני לא יכול לעזוב אותך, לא יכול להיפרד. רבותיי, זה מתכון בטוח לכישלון בחיי הנישואים. שזוג מתחתן צריך לתת להם לחיות לבד. תן להם לחיות, הבא לקחת האישה, תן לחיות, אתה מאוד אוהב את הבת שלך, תשלח לה כל שבועיים זר פרחים. אתה לא יכול להגיד, שמי, אני לא עומד להיפרד ממך, אני הולך להידבק אלייך, זה לא עובד ככה. צריך לתת לזוג הצעיר להקים את ביתו לבד, כשההורים מתחילים להתערב בחיי הנישואים, זה מתכון בטוח לפרנסה ליועצי נישואים. הם מבקשים כשיבואו, ההורים יתערבו, עד הרבה. זה עבור כמה שנים עד שיוציא אותם מזה, בינתיים כמה יועצים יתפרנסו מזה. זוג צעיר צריך לתת לו לחיות את החיים שלו, לא להתערב להם בחיים. תאמינו לכל הורה נשוי שחווה על אחד הן ילדים, הוא יודע שברגע שהילד בבעיה, הוא כבר יבוא אל ההורים, אתה לא צריך להיכנס לו להתערב לו. הוא כבר יבוא אליך, כשהבן שלך מתקשר, אומר, אבא, אפשר לעלות לשתות כוס קפה, תדע שהמצב אצלו בוץ. אתה לא צריך להתערב לו. הוא כבר יבוא לבד, וישאר אותך אם הוא יכול להיות קפה, תדע שהסתבכת. לכן, לא צריך שאתה עוד תתערב, תגיד לו, שמע, אני לא יכול להיפרד ממך, אני כל הזמן יושב אצלך. בשביל מה צריך את הדבר הזה? ממילא, בבת יחידה, צריך לחתוך את הדברים. תחליטי, את או עם הבעל, או עם האבא. תחליטי. אומר האבא לבת, אני לא יכול להיפרד. הבת אומרת, אבא, אבל חיתנת אותי איתו. נכון, הוא אומר, מצאתי פשרה. אני הולך לגור איתכם. פשרה נהדרת. מומלצת אפילו, לגירושין. אומר עם חזל, ככה הקדוש ברוך הוא כביכול עשה אותו דבר. נתן לנו את התורה. אני לא יכול לפרוש מהתורה. לא יכול. זה בת יחידה שלי. להגיד לכם, אל תתלו, אני לא יכול, כי נתתי לכם אותה. לפרוש מנה, אני גם לא יכול. עשו לי כיתון אחד. אתה משווה את התורה, אתה משווה אותה לבת יחידה. בת יחידה לא יכולה להתפצל. היא צריכה להחליט או עם האבא או עם הבעל. התורה יכולה להתפצל. מה הבעיה שלך? לוחות. הבת היחידה שלך זה הלוחות. משה רבינו מה ירד משמיים? עם שני לוחות העדות בידו, עשרת הדברים כתובים. אתה לא יכול להתפטר מהשתי, אתה כל כך דבוק בבת היחידה שלך. תעשה עוד שתי לוחות ותכתוב עליהם עוד עשרת הדיברות. יהיה אחד מקור ואחד נאמן למקור. תשאיר, תחלק את זה. תן לעם ישראל או את המקור, תשאיר אתך נאמן למקור, או קח אתה את המקור ותן לנו את הנאמן למקור. אני לא יכול להיפרד מהתורה. אל תיפרד מהתורה. בבת אתה חייב ללכת לגור איתה. בתורה, אם חסר לך את שתי הלוחות, תעשה לך לוח נוסף. מה הבעיה? אומר הקדוש ברוך הוא, כשנתתי לכם את התורה, כביכול נמכרתי עמה. אני לא יכול להיפרד מהלוחות. למה אתה צריך להיפרד מהלוחות? אם אתה נותן לנו את הלוחות, אתה נפרד ממנה. אם אתה נותן את הבת למלך, אתה נפרד ממנה, כי היא הולכת לגור. במקום אחר, הולך תגור, אני יודע מה מלך, הולך להיות מלך בספרד. אז היא נוסעת לספרד, אתה לא תראה אותה. אבל בתורה הקדושה, כשהמלך נתן לנו את התורה, הוא לא נפרד מהתורה. שיהודי נותן שיעור במישהו, מלמד את מישהו מסכת יומה, אז הוא נפרד ממסכת יומה? מסכת יומה נשארה אצלו, וגם עכשיו אצל השני. גם לך יש מסכת יומה, וגם לי יש מסכת יומה. שאלתו של רב חיים פרינדלנדר. שאלה נוספת שואל רב חיים פרינדלנדר בספרו שפתי חיים. חומש שמות פרשת השבוע. שואל רב חיים פרינדלנדר שאלה נפלאה. אם הקדוש ברוך הוא לא יכול להיפרד מהתורה, אם המלך לא יכול להיפרד מהבת היחידה שלו, את זה צריך להתקן את החתן בפגישה הראשונה.
החתן בא לפגוש את הכלה בפעם הראשונה, צריך להגיד לו המלך, ידידי אדוני המלך, אתה בא לפגוש את ביתי, תדע לך, הבת שלי יחידה. אני מהבת שלי הזאת לא יכול בלעדיה, לא יכול. אתה תתחתן איתי, יהיה לך את כל העושר שבעולם. יש לי כסף לרוב, לא חסר לי שום דבר. קבל סידור מלא, אבל דבר אחד תדע. אני הולך לשבת אצלך בבית. שתדע, אתה לוקח איתה, יש מה שנקרא, אתה קונה בקניין סודר גם אותי. גם אני בתוך הפרשה. אם אתה מודיע את זה לחתן מראש, והוא מתחיל את הפגישה הראשונה, והשלישית, והרביעית, והחמישית, והחליט לסגור במה זאת טוב, הכל בסדר גמור, אז הוא יודע שהוא סגר מראש, קיבל גם את השבר שלו מענק. אבל כשאתה בא לאדם שהוא התחתן, בת יחידה, אף אחד לא אמר לו שום דבר. גומרים השבע ברכות, נגמר החתונה, החתן מתחיל להרוז את הדברים, כי הולכים לעבור למדינה אחרת, בא אליו החותן שלו, אומר, תשמע רבלה, אני בעזרת השם בלי נדר, הולך לשבת אצלכם. בכל מקום שאתה קונה דירה, אני אחריך. תעשה לי יחידת דיור צמודה ותן לי מפתחות. זה אתה מודיע חודש אחרי החתונה? מה אתה רוצה? עכשיו מה אתה רוצה שיגיד לך? אתה רוצה לפוצץ את חיי הנישואים? מי רוצה שהשבר שלו יבוא לגור אצלו בבית חודש אחרי החתונה? אתה מכניס שבר אצלך, חותן אצלך בבית, שאתה בן 70 והוא בן 94. כן, בדיוק, כשאתה בן 70 או ב-94, יש לכם מכנה משותף, כל אחד עם ההליכון שלו. אבל אתה הולך בחור זוג צעיר, מתחתן עכשיו, אתה הולך עכשיו ותשמע, הוא בן 25 המלך החדש, השבר שלו בן 45, החותן שלו המלך, הולך לגור אצלו, אומר, אני עם החותן שלי ביחד, לא מתכוון לגור ביחד. אין כזה סיכוי שבעולם, שהוא יסתכל לי בקוקייה, מתי אני יוצא, מתי אני נכנס, מה אני קונה, מה אני לא קונה. זה לא מתאים הפרויקט הזה בכלל. שואל רב חיים פרינדלר, את כל זה הייתי צריך להגיד בפגישה הראשונה, להגיד לשטחן, אומר, תשמע, שידור פנטסטי, בת של מלר, בחורה, ברוך השם, הכל בסדר גמור, אבל תדע לך שאתה קונה אותה, קיבלת מתנה גם את החותן, זה הולך בעסקת חבילה. ירצה ייקח, לא ירצה לא ייקח. אבל זה לא חוכמה להגיד את זה אחרי החתונה, תשמע, קנית אותה, קיבלת, זכית בפייס, אני צמוד אליך עכשיו. איפה שאתה הולך, בכל מקום שאתה הולך, אתה עושה לי דירה. אני נצמד אליך לעורק הראשי. זה בדיוק מה שאתה מודיע לי עכשיו אחרי החתונה. שאלה נפלאה של רב חיים פרינדלר על דברי חז"ל הקדושים הללו. ואם חז"ל עושים את המשוואה הזאת, בין החלק הראשון של המדרש לחלק השני של המדרש, משמע שיש חיבור ביניהם, ואנחנו רוצים בעזרת השם להבין מה אומר הקדוש ברוך הוא, נתתי לכם את התורה, נמכרתי עמה, למה הקדוש ברוך הוא נמכר איתה, למה אי אפשר להשאיר עותק אחד אצלו של התורה, שיהיה אצלו, שהוא לא ייפרד מן התורה, שיוכל להיות לו גם חלק אחד של התורה למעלה וחלק אחד למטה, מה הסוד שטמון כאן בדברי המדרש. כדי להבין את היסוד של המדרש הזה, אני מבסס את הדברים שלי על רעיון נפלא, של הגאון רבי אליהו לופיאן בספרו לב אליהו פרשת יתרו. המאמר נקרא עלית למרום שבית שבי, זה השם של המאמר של רבי לופיאן בפרשת יתרו. משם לקחתי את הליבה של הרעיון, ואני רוצה להתקדם איתו ולהבין כמה וכמה יסודות מחוץ לדברים שלו. רבי לופיאן פותח את המאמר שלו בגמרא מפורסמת מאוד שלמדנו אותה כאן כמה וכמה פעמים, עכשיו נראה באור חדש. אומרת הגמרא, מסכת שבת, דף ח עמוד ב', בשעה שעלה משה למרום לקבל את התורה, ביקשו מלאכי השרת לפגוע בו. אמרו, מה לילוד אישה בינינו? מה עושה פה ילוד אישה? אומר הקדוש ברוך הוא, לקבל את התורה בה. מה מחפש פה ילוד אישה? שואלים מלאכי השרת. לקבל את התורה בה. השאלה הראשונה בדברי הגמרא הזאת, מה פתאום עכשיו באים מלאכי השרת, מה לילוד אישה בינינו? מה, הוא הראשון שעלה למעלה? הוא לא הראשון שעלה למעלה. מה? אז מה? מי עולה למעלה? הוא לא חי? אומרת הגמרא, 9 אנשים, 10 אנשים, 9 אומרת הגמרא ועוד אחד. עלו למעלה כשהם שלמים. הראשון שעלה למעלה כשהוא שלם, זה חנוך, הוא עלה חי. הוא למעלה קיבל הפוך, הוא הפך להיות מלאך, כך כתוב בזוהר הקדוש. הראשון שעלה זה חנוך.
הוא לא עלה נשמה, הוא עלה עם הגוף שלו. הבא בתור, אומרים חז"ל, זה אליעזר עבד אברהם. לאחר מכן כתוב סרח בת אשר. אחרי זה כתוב בתיה בת פרו. יש רשימה שלמה. שלושת אלה הראשונים עלו לפני משה רבנו. חנוך עלה לפני משה רבנו, סרח בת אשר עלה לפני משה רבנו, ואליעזר עבד אברהם עלה לפני משה רבנו. מה? ולכן... אז השאלה צריכה להיות אחרת. מה לילוד אישה לקבל תורה? לא זאת השאלה. השאלה מה לילוד אישה בינינו? ביניכם היו כבר ילודי אישה. זה לא פלא גדול. אז השאלה שכולם יגידו... מה? סרח בת אשר עלתה אחר כך. למה סרח בת אשר? אם תאמר שהייתה במאה הנביאים, אז אתה אחר כך, אז חנוך עלה קודם, ואליעזר עבד אברהם עלה קודם, אבל התשובה שחלק מהאנשים אומרים, התשובה, הם עלו אחרי המוות, זאת אומרת, הם עלו חיים ולא ירדו. משה רבינו היחיד שעלה וירד, גם חנוך עלה ולא ירד. זאת לא שאלה. למה זאת לא שאלה? כי היה אחד שעלה וירד. מי עלה וירד? מי? לא, אני מדבר עוד לפני משה רבנו, יצחק אבינו. אומר הזוהר, יצחק אבינו עלה למרום בגיל 37, והיה שם עד גיל 40. כך כתוב. אומר יצחק אבינו, וירח את ריח בגדיו, אומר חזל, איזה ריח יש לבגדים? ריח של גן עדן. שואלים חזל, מאיפה אתה יודע את הריח של גן עדן? אומר יצחק, אני הייתי שם, אני מכיר את הריח. הייתי שם. מי שהיה שם מכיר את הריח, אז הוא אומר, אני מכיר את הריח של המקום הזה. אז יצחק אבינו היה במרום וחזר למטה. אז מה אתם שואלים מה לילוד אישה בינינו? היה אחד ביניכם. מה תגידו, אתם לא מכירים אחד שעולה ויורד? יש גם אחד שעולה ויורד, יצחק עלה וירד. אז מה אתם מתפלים לילוד אישה בינינו? הם לא מבינים מה עושה שם משה רבנו. אומר הקדוש ברוך הוא בא לקבל את התורה. תורה הם אומרים, ריבונו של עולם, חמודה שגנוזה אצלך תו תו קוף עין דל לדורות לפני בריאת העולם, אתה עומד לתנה לבשר ודם, יש לך תורה אצלך כבר 994, 900, אומרת הגמרא. תו תו קוף עין דלת, 974 דורות לפני בריאת העולם, כתבת את התורה, הסתכל וברא וברא אלמה, את זה אתה הולך לתת לבשר ודם? תנה הודך על השמיים, תשאיר פה את התורה. אומר להם הקדוש ברוך הוא למשה, משה תענה להם תשובה. אומר משה, אני מפחד, שמא ישרפוני בהבל שבפיהם, ישרפו אותי. אומר הקדוש ברוך הוא, אחוז בכיסא כבודי ואחזיר להם תשובה, אל תפחד. תחזיק בכיסא, תעלה להם תשובה. לוקח משה רבינו את עשרת הדיברות, הופך אותה ואומר, רבותיי, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. המצרים הייתם, לפרעה השתעבדתם, לא מתאים. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, יש לכם שם אלוהים אחרים, אין לכם אלוהים אחרים, לא מתאים לכם. כבד את אביך ואת אמך, יש לכם הורים? לא. כתוב בתורה לא תרצח, אתם רוצחים? לא. כתוב לא תנף, יש לכם נשים? לא. כתוב לא תגנוב? לא רלוונטי. לא תחמוד, יש לכם יצרה? אין לכם יצרה. אז מה אתם צריכים תורה? מיד הודו לו מלאכי השרת שנאמר, השם אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ. אתה צודק, ריבונו של עולם, תן להם את התורה. עד כאן דברי הגמרא במסכת שבת, בחטא עמוד ב' ובחטא עמוד א'. שואל רבי אליהו לופיאן, אומר, אני לא מבין את המלאכים. מה הם חשבו? שהתורה הזאת שכתוב בה לא תרצח, לא תנף, לא תגנוב, שייכת אליהם? מה הם חשבו? כתוב לא תנף, יש לכם נשים? לא. כתוב כבד אביך ואת אמך, יש לכם הורים? לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, יש אלוהה אחר בשמיים. מה חשבו מלאכי השרת? ריבונו של עולם, מה אתה נותן להם את התורה? על מה הכוונה? על עשרת הדיברות? מה אתה נותן להם את התורה? כל זה לא שייך אליכם. אז מה חשבו המלאכים בהתחלה? מה הטענה שלהם? מה אתה נותן להם תורה? חמדה גנוזה שגנוזה אצלך תו תו קוף עין דל לדורות לפני בריאת העולם, אתה עומד לתנה לבשר ודם? אתה יודע מה הם יעשו עם זה? הם יפגעו בך, שנאמר מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו. ריבונו של עולם, אתה זוכר דור אנוש? הם פגעו, התחילו לעבוד עבודה זרה. אז אוכל לקרוא בשם השם, התחילו לחלל שם השם. אתה הולך לתת לבני אדם תורה, יקחו את התורה ויפגעו בך, אל תיתן להם תורה. שואל רבי לופיאן, זה בדיוק להפך. כשהקדוש ברוך הוא ראה, וזה הוא לא כותב, אבל זה כתוב במדרש, שהקדוש ברוך הוא ראה שדורו של נוח מדרדר כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ, מה עשה הקדוש ברוך הוא, אומר המדרש? ביקש הקדוש ברוך הוא ליתן תורה לדורו של נוח. כך אומר המדרש בפרשת משפטים. רצה לתת לדורו של נוח את התורה, אמר, תקראו, כי קחו תורה. מה יהיה על ידי תורה?
בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין, קחו יצר הרע, תבלמו את החטאים שלכם. ויאמרו לכל סור ממנו, ודעת רחך לא חפשנו. הם אומרים לנוח, תגיד לקדוש ברוך הוא, לא רוצים תורה. תלך מאיתנו, לא רוצים שום תורה. לא רוצים תורה, נחרב העולם. אומרים מלאכי השרת, מה? אתה הולך לתת להם תורה? אתה יודע מה הם יעשו עם התורה? הם יפגעו בך על ידי התורה. מה אנוש כתפקרנו, בן אדם כתפקדנו? זה הטענה שלכם, עד רבה ועד רבה. נותנים תורה למי שיש יצר הרע, כי בראתי יצר הרע, בראתי לא תורה תבלין. אז בשביל זה נותנים את זה, כדי שיוכלו להתגבר על היצר הרע. שאלתו של רבי ללופיאן. יש לו עוד כמה שאלות, נדלג על השאלות שלו. אני רוצה ללכת לשאלות נוספות. בספר ממדבר מתנה, במאמר חב ג' הוא מביא שאלה נפלאה בשם הגאון רבי גל רוזן, ראש ישיבת אור ישראל. שאלה יפהפייה, באמת, שאלה שמציבה את כל הגמרא באור חדש. שואל הרבי גל רוזן שאלה עצומה. המלאכים אומרים, ריבונו של עולם, תשאיר את התורה פה. שואל הרב רוזן, אומר, מה תשאיר את התורה פה? שבוע לפני מעמד הר סיני, אומר המדרש שפרשת זאת הברכה. השם מסיני בא וזרח מסיר לה, מופיע מהר פרן ואתה מרבות קודש. אומר המדרש, לקח הקדוש ברוך הוא את התורה, והסתובב איתה אצל כל השבעים אומות. שאלו כולם, מה כתיב בה? אחד אמר, לא תרצח, אומר לו, לא מתאים לי. אני, על חרבך תחיה, זה עבודה שלי. הולך להמון ומואב, רוצים לקבל את התורה, מה כתיב בה? לא תנף, לא יכול להיות, אנחנו, כל ההוויה שלנו מניוף. הולך לישמעאל, אומר, מה כתיב בה? אומר, לא תגנוב. לא מתאים לנו, זה עבודה שלנו. הקדוש ברוך הוא עובר אצל אומות העולם, כל אחד רוצים לקבל את התורה, אף אחד לא רוצה. שואל הגאון רבי גל רוזן, למה אז, כשהקדוש ברוך הוא הלך עם התורה והסתובב איתה אצל אומות העולם, כשהקדוש ברוך הוא יבוא המלאכים, מה? אתה הולך לתת את התורה להם? מה אנוש לזכרנו בן אדם כתפקדנו? תורה? למי? לעמון? למואב? לישמעאל? כשהקדוש ברוך הוא הסתובב אצל כולם, אין להם שום טענות. הקדוש ברוך הוא, מה היינו עושים עם ישמעאל? הוא אומר, כן, כן, לוקח, כמה זה עולה? היה לוקח, המלאכים היה להגיד משהו, שמעתם שהקדוש ברוך הוא מחריד. למה אתם לא באים, ריבונו של עולם? תנה אותך לשמיים, אל תיתן את התורה. אין להם שום מילה. שואל הגאון רבי גל רוזן, שהקדוש ברוך הוא עומד במעמד הר סיני, ואומר את עשרת הדיברות, גם למאן דאמר שהוא אמר את כל העשר דיברות, גם למאן דאמר שהוא אמר רק שתי דיברות, ואת השמונה אמר משה רבנו. כל פמליה של מעלה שמע את זה. 22,000 מלאכים ליוו אותו. 1,200,000 מלאכים שמו כתרים. קולו של הקדוש ברוך הוא הלך מסוף העולם ועד סופו. כולם שמעו את קולו של הקדוש ברוך הוא. כל השם בכוח, כל השם באדר, כל השם שובר ארזים. הכל נאמר על מעמד הר סיני. שמעו אותו מכל העולם. למה לא באו המלאכים? אמרו, מה? כמו שלם, את זה אתה הולך לתת לבני אדם? הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני, עוד לפני נטילת הלוחות. משה רבינו הרי רק למחרת יום הכיפור, רק למחרת מעמד הר סיני עלה למעלה. הוא בא למעלה לקבל את הלוחות, ושם הם באים בטענה. שהקדוש ברוך הוא עומד במעמד הר סיני ואומר את עשרת הדיברות, הוא לא מתכוון לתת את זה לבני אדם? הוא מתכוון לתת את זה לבני אדם. אז למה אתם אז לא שואלים? מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו? מה אתם מחכים עד שמשה רבינו בא לקבל את הלוחות? ידעתם שהקדוש ברוך הוא אומר לתת, הוא הרי הקריא את עשרת הדיברות. בעשרת הדיברות במעמד הר סיני, אם הוא הקריא את כל עשרת הדיברות, או הקריא שתיים ומשה שמונה. כי עם ישראל אמר, אנחנו פחדים, פן עמוד, דבר אתה עמנו. כולם שמעו וידעו שהלוחות האלה לא נשארים אצל מלאכים, הולכים לבני אדם. מה רוצים מלאכי השרת? רב חסק לוינשטיין, שואל על משנה באבות, אומר את המשנה פרק ג' משנה י' ח'. חביבים ישראל שניתן להם כלי חמדה, חיבה יתרה נודעת להם שניתן להם כלי חמדה. שואל הגאון רב חסקי לוינשטיין המשגיח של ישיבת פוניביץ', מה זה חיבה יתרה נודעת להם שניתן להם כלי חמדה? אחרי שהתורה ניתנה, כל גוי יכול ללכת לקחת תנ"ך וללמוד את התורה הקדושה. חיבה יתרה נודעת להם שהם היו הראשונים שקיבלו את התורה. אחרי שהתורה ניתנה, כל אדם יכול ללכת לארון, להוציא את הלוחות, להוציא את עשרת הדיברות, להוציא את התורה וללמוד אותה. מה זה חביבים ישראל שניתן להם כלי חמדה? שאלה נוספת מופיעה בהקדמה של הקצות החושן. הקצות החושן
בספר שלו אין אגדתא. אבל בהקדמה לספר שלו הוא שואל שאלה בדברי אגדה. הוא מביא מדרש שמופיע בראשית רבה פרשה ח'. בשעה שברא הקדוש ברוך הוא את העולם, הוא נועץ עם מלאכי השרת אם לברוא את העולם או לא. נחלקו מלאכי השרת לכיתות כיתות, חבורות חבורות. במדרש כתוב אחרת ממה שכתוב בגמרא, אנחנו ניקח את הנוסח של המדרש. אומר המדרש, הוא שאל את כת החסד ואת כת הצדקה ואת כת השלום ואת כת האמת. כת הצדקה אמרה היא ברא. למה היא ברא? שהוא עושה את חסדים, עושה צדקות. כת החסד אמרה היא ברא, שהוא עושה חסדים. כת השלום אמרה אלי ברא, שהוא עושה קטטות. כת האמת אמרה אלי ברא, שהוא דובר שקרים. לקח הקדוש ברוך הוא את כת האמת והשליך אותה ארצה. פסוק בספר דניאל. ותשלך אמת ארצה. אמרו לו המלאכים, ריבונו של עולם, מה אתה עושה? את התכסיס שלך, את החותמת שלך, את זה אתה זורק? אמר להם הקדוש ברוך הוא, עתיד אני להצמיח אותה, שנאמר, אמת מארץ תצמח. פסוק בתהילים מזמור פ"ה. שואל בעל קצות החושן, לשם מה התייעץ הקדוש ברוך הוא עם מלאכי השרת? אז רש"י כותב, שילמדך שיהיה הגדול ימלך בקטן. אז צריך ארבע כתות? צריך ארבע כתות? איתה את מלאכי השרת. אחד, מה אתה אומר? אני אומר, לא כדאי. לא כדאי, ואני החלטתי שכן כדאי, ואני עושה. זה בסדר. הוא לוקח ארבע כתות, ושואל אותם לברוא או לא. יש לך שניים מול שניים, אז המצב הוא שכרגע לא ברים, שבע אל תעשה עדיף. לוקח את האמת וזורק אותה לרצפה, מה זה? אני עתיד להצמיח אותה. בשביל מה שאלת, מה הם ענו, ולמה לקחת את האמת בדווקא והשלחת אותו ארצה, כדי להקיב אותו מחדש באמת מארץ תצמח. שאלה אחרונה במקבץ הזה, היא שאלה שמופיעה בהגדה של פסח, של מרן הרב אלישיב, זכר צדיק לברכה, שמביא שאלה של הסבא שלו, בעל הלשם. בהגדה של פסח, בעזרת השם, בעוד חודשיים ומחצה, נאמר, אילו קרבנו לפני הר סיני, ולא נתן לנו את התורה, דיינו. כמה אנשים היו מאושרים אם היינו נעצרים פה. אילו קרבנו לפני הר סיני, ולא נתן לנו את התורה. אווירה טובה. הר סיני בלי תורה. שאל הרב הלשם, שאל בעל לשם שמו באחלמה, שאל את הנכד שלו, תגיד, מה דיינו? מה היינו עושים בלי תורה? כי הם חיינו ואורך ימינו, בלי תורה אתה מת. כל העולם ממתין לשישי בסיוון, שנאמר וירב ובוקר יום השישי, כולם מחכים, יגידו נעשה ונשמע או לא. הכל עומד, למה? יוצאים ממצרים בשביל מה? תעבדו את האלוקים על ההר הזה, הולכים לקבלת התורה. אילו קרבנו לפני הר סיני, ולא נתן לנו את התורה, דיינו. בשביל לא לתת לנו את התורה, יכלנו לשאר במצרים. בשביל לא נתן לנו את התורה, בשביל מה הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו? הכל למען מטרה אחת, תעבדו את האלוקים על ההר הזה. אז מה אומר הפייטן? אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה. כדי להסביר את הדברים, אני רוצה להביא את דבריו של הלב אליהו, לחזור בחזרה לרבי ללופיאן. רבי ללופיאן מביא את שאלתו הנפלאה של היבץ, היבץ הראשון. הוא שואל שאלה עצומה מדברי גמרא, הגמרא עצמה היא פלא מופלא, הגמרא הזאת בכלל צריכה ביור, ואני לא מתכוון להיכנס עכשיו להסביר את הגמרא, כי זו סוגיה מאוד מאוד סבוכה, לפחות רק נזכיר אותה ונוציא מה שרבי אלה מביא בשם היבץ. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין בדף קוף דלת עמוד ב', ביקשו אנשי כנסת הגדולה לצרף את שלמה המלך למניין האנשים שאין להם חלק לעולם הבא. הגמרא מביאה, המשנה הראשונה בפרק חלק, מביאה המשנה שלושה מלכים וארבעה אדיוטות אין להם חלק לעולם הבא. שלושת המלכים, אומרת המשנה, זה ירובעם, אחיו ומנשה. ארבע אדיוטות שאין להם חלק לעולם הבא, בלעם, דואג, אחיתופל וגחזי. בישוע אנשי כנסת הגדולה להכניס את שלמה המלך במניין האנשים שאין להם חלק לעולם הבא. יהיה לנו ארבע מלכים וארבע אדיוטות. פלא מופלא, אבל זה מה שכתוב. אומרת הגמרא, באה דמות דיוקנו של דוד המלך והשתתחה בפניהם.
כדי שלא ימנו את הבן שלו במניין האנשים שאין להם חלק לעולם הבא. ולא השגיחו בדמותו של דוד המלך. ירדה אש מן השמיים וליחכה את ספסליהם. זה לא אש שעוזר למטפי כיבוי ולא ספרינגרים. זה אש שמגיעה ממרום. ליחכה את ספסליהם של אנשי כנסת הגדולה ולא השגיחו באנשי כנסת הגדולה. לא שמו לב, אש אל תפחידו אותנו. יצא בת קול ואמרה, מה אתם רוצים ממנו? יצא בת קול ואמרה, פסוק בספר משלי, חזית איש מהיר במלאכתו, לפני מלאכים התייצב. מה אתם רוצים משלמה? את הבית שלו הוא בנה ב-14 שנה. את בית המקדש הוא בנה ב-7 שנים. כזה זריזס, אומר בעל סנדרין קטנו, מה יש כאן בסימנים האלה? באו לפניהם ללמד סנגוריה על שלמה. שלמה המלך יש לו ייחוס, הוא הבן של דוד. שלמה המלך כולו טוירו, כי טוירו נמשלה לאש. שלמה המלך יש לו זריזוס במצווס. בנה את בית המקדש ב-7 שנים. מה אתם רוצים ממנו? ואנשי כנסת הגדולה החליטו להוציא אותו, עד שבאה בת קול נוספת וביקשה מהם לא לעשות את זה. רבותיי, שלמה המלך כבר יושב ליד אבא שלו בגן עדן, למעלה מ-400 שנה. שלמה המלך מת בתחילת בית ראשון. בית ראשון עמד 410 שנים. 70 שנות גלות בבל, עד תקופת אנשי כנסת הגדולה. יש לך למעלה מ-400 שנים ששלמה המלך יושב ונהנה מזיו השכינה, באים אנשי כנסת הגדולה למטה ובתוכם נביאים, והם רוצים להוציא את שלמה המלך מגן עדן. מה זה? בקדוש ברוך הוא ישב ודן את שלמה המלך על כל מה שהוא עשה, וקבע ששלמה המלך יושב בגן עדן. באים למטה אנשי כנסת הגדולה, 400 שנה אחרי זה, לא! הרוי פון גן עדן, להוציא אותו מגן עדן. מה זה? אני לא נכנס עכשיו להסביר מה הם רצו ממנו. תסתכלו במפרשים שם, זו סוגיה מאוד ארוכה. היא קשורה לגמרא במסכת שבת. אומרת הגמרא בשבת נונבב, שכתוב על שלמה המלך, כתוב בפסוק בספר מלוכים, כתוב ויאס, כתוב על שלמה ויאס שרה. בואו נקרא את הפסוק בפנים. אומרת הגמרא, ויעש שלמה הרע בעיני השם. כך כתוב בפסוק בספר מלוכים. אומרת הגמרא, לא שהוא עשה את הרע, אלא מפני שהיה לו למחות בנשיו ולא מיכה. מעלה עליו הכתוב, כאילו חטא. אז החטא הוא לא נאמר על שלמה חס וחלילה באופן ישיר. בזה שהוא לא מיכה בנשותיו, מעלה עליו כאילו חטא. אנשי כנסת הגדולה רצו על חשבון זה להוציא אותו מגן עדן. שואל היבץ, בשביל מה הקדוש ברוך הוא צריך לשלוח את דוד המלך ולהוריד אש מן השמיים ולהוציא בת כל פעמיים? יחליטו אנשי כנסת הגדולה מה שהם רוצים. יחליטו מה שהם רוצים. להוציא אותו, להכניס אותו. הקדוש ברוך אומר, החלטתם? בסדר גמור. לא קיבלתי את ההחלטה. אני משאיר אותו. הקדוש ברוך הוא צריך לשלוח את דוד המלך שיתחנן, והקדוש ברוך הוא צריך להוציא אש מן השמיים, והקדוש ברוך הוא הוציא פעמיים בת כל. תחליטו אתם מה שאתם רוצים, ואני אעשה מה שאני רוצה. כך שואל היבץ הראשון, שאלה נפלאה, רבלה מביא על זה עוד מדרש אחד שמופיע באיכו. כתוב שבחורבן הבית החליף הקדוש ברוך הוא שמות של מלאכים. יש מלאך הממונה על האש ומלאך הממונה על המים, החליף להם את השמות. למה? אומר המדרש, כי אנשים ידעו את שמות המלאכים, והיו משביעים את המלאכים כן לעשות ולא לעשות. כדי שלא יוכלו להשביע את המלאכים, שינה להם הקדוש ברוך הוא את השמות. אז לא תוכלו להשביע אותם. שואל רבי לופיאן, תגיד למלאכים, הם ישביעו אתכם, אתם תעשו מה שאני אומר, לא מה שהם אומרים. בשביל מה הוא צריך לשנות להם את השם, כדי שלא ישביעו אותם? בא רבי לופיאן, מביא את היבט שאומר תשובה נפלאה ביותר, והיא היסוד לכל השיעור. כותב היבט, כשקיבלנו את התורה מידיו של הקדוש ברוך הוא, הוא נתן לנו את השליטה לא רק כאן בעולם הזה, להכריע כשר, טרף, מותר, אסור. הוא נתן לנו את השליטה בכל העולמות. אתם קובעים לא רק פה, הקביעה שלכם פה היא קשורה גם למעלה. מה שאתם קובעים פה, יש לזה השלכות למעלה. איפה זה בא לידי ביטוי? רבל לא מביא את זה, אבל נביא, זה חז"ל עם פורשים. אומר הקדוש ברוך הוא מופיע בירושלמי במסכת ראש השונה,
מופיע במדרש בפרשת ואסחנון. הוא אומר הקדוש ברוך הוא, מחר ראש השנה, הכינו במה, הכינו קטגורים, הכינו סנגורים, מחר ראש השנה. מגיע הנצח המה, המלאכים באיקון, ראש השנה. והקדוש ברוך הוא לא מופיע בדין. מה זה? אומר הקדוש ברוך הוא, מה אני יכול לעשות? למטה החליטו לעבר את החודש, רק מחר יהיה ראש השנה. הקדוש ברוך הוא יודע מתי ראש השנה, אומר למלאכים, המולד מחר. אבל למטה לא עברו, עדיין לא עברו את החודש, החליטו לעבר את החודש, הכל נדחה בעוד יום. אז הקדוש ברוך הוא מחכה, אומר על זה המדרש, אלה מועדי השם, עד שלא היה סנהדרין, אני קבעתי את המועדים. עכשיו תקראו אתם, אתם הקוראים, במקום תקראו אותם, אתם הקוראים. מה שאתם קובעים זה מה שאני עושה. רבותיי, אחרי שניתן רשות לסנהדרין להחליט, הם קובעים מתי ראש השנה. ועל פי החשבון מתי שהם קבעו ראש השנה, אז יוצא יום הכיפורים. על לפי חשבונו של הקדוש ברוך הוא יום הכיפורים הוא יום קודם, הקדוש ברוך הוא נתן לנו החודש הזה לכם ראש חודשים, אתם קובעים מתי ראשי חודשים, אתם קובעים מתי ראש השנה, אתם קובעים מיום הכיפורים. אמר רבי גמליאל לרבי יהושע, בוא, אתה תבוא אליי ביום הכיפורים שחל להיות בחשבונך, אני הקובע מתי ראש חודש, בוא, ביום הכיפורים שחל להיות בחשבונך. אז אנחנו כאן קובעים מה נעשה למעלה. רבותיי, היבס לא מביא את זה, אבל זו גמרא שכולנו מכירים אותה. גמרא במסכת בבא מציעא בדף נ"ט אומרת הגמרא, מחלוקת של רבי אליעזר וחכמים לגבי תנורו של אחנאי. תנורו של אחנאי, מחלוקת מה איתו? רבי אליעזר תיהר וחכמים תימאו. אמר להם רבי אליעזר, אם הלכה כמותי חרוב יוכיח. וחזר חרוב לאחוריו, יש אומרים 100 אמה, יש אומרים 400 אמה. אמר, אין מביאים ראיה מהחורבים. הלכה כמותי עמת המים תוכיח. אין מביאים ראיה, חזר עמת המים לאחוריו. אין מביאים ראיה מעמת המים. אם הלכה כמותי, כותלי בית המדרש יוכיחו. היתו כותלי בית המדרש ליפול. גער בהם רבי יהושע ואמר, אתם מה אתם מתערבים? מה אתם מתערבים? אל תיכנסו למחלוקות. אומרת הגמרא, הם לא המשיכו ליפל מפי כבודו של רבי יהושע, ולא זקפו חזרה מפי כבודו של רבי אליעזר. ועדיין מוטים ועומדים. אמר רבי אליעזר, אם הלכה כמותי, מן השמיים יוכיחו. יצא בת קול משמיים, אומרי חזל. יצא בת קול מהשמיים ואמרה, מה לכם אצל רבי אליעזר, שהלכה כמותו בכל מקום? מה אתם רוצים מרבי אליעזר, הלכה כמותו כמו בכל מקום? עמד רבי יהושע על רגליו ואמר, לא בשמיים מי, מאז שנתת לנו את התורה וכתבת אחרי רבים להטות, אנחנו קובעים, ואנחנו הרוב. רבותיי, 4 פעמים הקדוש ברוך הוא מתערב. 4 פעמים. עץ חרוב לא זז לאחור רגליו שמתחשק לו. רבי אליעזר אמר, החרוב יוכיח, מי נתן הוראה לעץ חרוב לזוז? אומר הקדוש ברוך הוא, אם כך אמר לך רבי אליעזר, תחזור אחורה. המת המים תוכיח, כך אמר הקדוש ברוך הוא, תחזור אחורה. הקדוש ברוך הוא אומר מה לעשות. הקדוש ברוך הוא אומר מה לעשות, הוא אומר, אין משגירים מביאים ראיה מהמת המים. אין מביאים ראיה מחרובים. יוצאת בת קול ואומרת, הלכה כרבי אליעזר, ריבונו של עולם, מאז שנתת לנו את התורה, ואמרת לנו אחרי רבים להטות, אנחנו הרוב ואנחנו קובעים. רבותיי, אומרת הגמרא, באותו יום פגש רבי נתן את אליהו הנביא. אומר לו, תגיד, היית למעלה כשהיה הסיפור עם רבי אליעזר? הוא אומר, כן. מה עשה הקדוש ברוך הוא באותה שעה? כך חייך, אומרת הגמרא. הוא חייך ואמר, ניצחוני בניי, ניצחוני בניי. הקדוש ברוך הוא קובע, ניצחוני בניי, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא אומר, תחזיר את אמת המים לאחורה. שום דבר לא. מי קובע? קובע עם ישראל שנמצא למטה. הם הרוב והם קובעים. אם ככה, רבותיי, אפשר ללכת לעוד גמרא. נמצאת 20 דפים לאחר מכן, אומרת הגמרא. כאשר היה מחלוקת, אומרת הגמרא. יש מחלוקת בדיני צרעת, אומרת הגמרא. אם בהרת קדמה לשיער לבן, תמה, שנאמר והנה נהפך, שיער לבן בבהרת צרעתי. אבל אם השיער לבן קדם לבהרת, תהורו. שואלת הגמרא, אם יש ספק, אם הבהרת, אם השיער קדם או הבהרת קדמה. אמר הקדוש ברוך הוא, תהור, פמליה של מעלה, אמרו תמה. אמרו, מי יכריע בדבר הזה? מי יכריע אם יש ספק אם זה קדם או זה קדם? אומרת הגמרא, רבא בר נחמני, דמה רבא בר נחמני, אני יחיד בנגעים, אני יחיד באוהלות.
כשיש מחלוקת בפמליה של מעלה, מי הם הקובעים? הקובעים הם כאן למטה, הם הקובעים, רב אהרן נחמני. אם ככה נוכל להבין, אמת מארץ תצמח. מה מצמיח את האמת? מכאן האמת צומחת למעלה. כאן קובעים, לא בשמיים היא. כאן קובעים שתנורו של אחנאי תמה. הפמליה של מעלה אמרה הלכה כרבי אליעזר. כאן קבעו אמת מארץ תצמח. קבעו אצל מחלוקת שיער או בהרת. מי קובע? רב אמר נחמני, פמליה של מעלה חולקים. הקדוש ברוך הוא אומר טהור, פמליה של מעלה אומרת תמה. מי קובע? אמת מארץ תצמח, הכל מגיע מכאן. הקביעה נעשית כאן, ועל פי מה שפוסקים כאן, כאן זאת ההלכה. רבותיי, לאחר היסוד הזה, נוכל להבין דבר נפלא. אומר החסיד יעבץ, אומר תדע לך, אם יושבים כאן אנשי כנסת הגדולה, ומחליטים להוציא את שלמה המלך מגן עדן, הוא יושב שם כבר 400 שנה, הקדוש ברוך הוא פסק שהוא למעלה ויושב בגן עדן. יש כוח ביד אנשי כנסת הגדולה לשבת כאן ולקבוע מה נעשה למעלה. אחרי 400 שנה שהקדוש ברוך הוא פסק שהוא יושב בגן עדן. זה הכוח שיש לחכמים כשהם קיבלו את התורה. צריך לשלוח את דוד המלך, צריך להביא אש מן השמיים, צריך לצאת בת קול כדי לעצור את התהליך. אבל זה הכוח שניתן ביד חכמים. הכוח שניתן ביד חכמים הוא לא רק כאן, הוא גם למעלה. אם אלה פני הדברים רבותיי, בסייעתא דשמיא, נוכל להתחיל לסגור קצוות. כשהגיע משה רבינו למרום, לקבל את התורה, מלאכי השרת ידעו שהתורה אמורה להינתן לבני ישראל. מלאכי השרת ידעו שבראתי יצר הרע, בראתי תורה תבלין. מלאכי השרת ידעו שהקדוש ברוך הוא מסתובב עם התורה אצל כל המלאכים, אצל כל המלכויות, ושואל אותם רוצים לקבל את התורה. הם לא אומרים תנה הודך על השמיים. ריבונו של עולם, אתה רוצה לתת להם את הלוחות? בשביל, יש לכם תורה, בראתי יצרה, בראתי תורה, תבלין, תן את הלוחות. אתה רוצה שילמדו תורה? תן להם לוחות. אתה רוצה שאומות העולם יקחו לוחות? תן להם לוחות. מה שאתה רוצה תעשה. דבר אחד אנחנו לא מוכנים. תנה הודך על השמיים. את היכולת לפסוק שמלאכי השרת פוסקים, שבני אדם פוסקים כאן, מה יעשו מלאכי השרת למעלה, את זה אנחנו מבקשים לעצור. את החלק הזה שנקרא הודך, שלבני אדם יש להם כוח להכריע בפמליה של מעלה, את זה אנחנו מבקשים לעצור. לכן השאלה של מלאכי השרת, היא לא על בני אדם שמסתובבים במרום. הסתובב שם חנוך, והסתובבה שם שרח בת אשר, והסתובבה בתיה בת פרו, ויצחק אבינו עלה וירד. לא זאת השאלה שלהם. מה לילוד אישה בינינו? שילוד אישה מסתובב בין מלאכים, ויש לו כוח של מלאך? הוא יגיד לנו מה לעשות? מלאך יכול להגיד לשני מה לעשות. בן אדם יגיד למלאך מה לעשות? ילוד אישה בינינו, בין המלאכים, את זה בשום פנים באופן לא. אז הם אומרים, תנה הודך על השמיים. את התורה, תן להם. שילמדו בתורה. שיסתכל באורייסו ובאורלמה, שיקחו את זה. שיהיה להם תבלין כנגד היצר הרע. הכל בסדר גמור. אבל לא שיקבלו שליטה כדי לבוא ולשלוט על מלאכי פמליה של מעלה. את זה הם לא מוכנים. מה? אני לא יודע מה השאלה, לא הבנתי. אחרי השיעור, אני לא מבין את השאלה. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. רבותיי, לזה המלאכים התנגדו. שהשליטה תהיה, שמלאכי השרת יקבלו הוראות מלמטה, שבני אדם יגידו למה לעשות, את זה הם לא מוכנים. הם מוכנים, מה? אומר, זה מה שאומר רבן לוטיאן בשם היבט. שנתן לנו הקדוש ברוך הוא את התורה, אומר המדרש בפרשת השבוע. אומר הקדוש ברוך הוא, שנתתי לכם את התורה,
נמכרתי אימה. נתתי לכם את האפשרות, נמכרתי עם התורה. זה לא כמו נגר שנמכר עם הארון, זה לא כמו קבלן שנמכר עם הבניין. אומר הקדוש ברוך הוא, נתתי לך התורה, נמכרתי עימה. אתם קובעים מתי ראש חודש, אתם קובעים מתי עיבור שנה, אתם קובעים מה תנורו של הכנאי. אתם, הקביעה היא שלכם, נמכרתי עימה. זה הלשון של המדרש כאן. שאלנו, אדם שמוסר תורה למישהו נמכר עימה? אומר הקדוש ברוך הוא, כשנתתי ממך התורה, לא כתוב, ויקחו ויתנו לי תרומה. ויקחו לי תרומה, שקיבלתם את התורה, קניתם אותי ביחד, אני נקניתי ביחד עם התורה. אלה הדברים שאומרים רבותינו סביב העניין הזה. אם ככה רבותיי, מסביר רבי ללופיאן, עכשיו תבין למה הקדוש ברוך הוא צריך לשנות את השמות של המלאכים לפני שמגיע החורבן. כי יש כוחות לבני אדם לצוות את המלאכים בפמליה של מעלה. כדי שלא יוכלו לצוות, צריך לשנות להם את המלאכים, כדי שלא ידעו לקרוא להם בשמות. אומר הספר שערי אפרים, ובזה נבין מה שאנחנו אומרים, בכל יום שמוציאים את ספר התורה, אני בטוח שאנחנו אומרים את זה כבר 50 ו-60 ו-70 שנה, אף אחד לא יודע למה אומרים את זה. מכניסים את ספר התורה להיכל לאחר קריאת התורה. יעללו את שם השם, מה ממשיכים הלאה? כי נשגב שמו לבדו. הודו על ארץ ושמיים וירם קרן לעמו. מה זה נכנס פה עכשיו, הודו על ארץ ושמיים? אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא תודה רבה. המלאכים באו בטענה ואמרו, ריבונו שלם, תן להם תורה, אבל לא שליטה כאן ובשמיים. שישלטו כאן ולא בשמיים. ריבונו שלם, תודה רבה. נתת לנו את התורה. הודו על ארץ ושמיים. לא רק הודו על ארץ כמו שרצו המלאכים. הם רצו שהפסיקה שלנו תהיה רק פה. אבל בוכו לא. הם גם יפסקו למעלה. הודו על ארץ ושמיים. אז מי יותר חשוב, בן אדם או מלאך? וירם קרן לעמו. הרים הקדוש ברוך הוא את הקרן של עם ישראל. אמר רבותיי, ישראל יותר חשובים לפניי מאשר פמליה של מעלה. זה מה שאנחנו אומרים כשמכניסים את ספר התורה. יוצא עם ככה רבותיי, נחזור למדרש בתחילת הפרשה. אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, הבת שנתתי לכם יחידה היא, לפרוש ממנה איני יכול. לומר לכם, אל תקלו, אני גם לא יכול. אלא דבר אחד תעשו לי, קיתון אחד תעשו לי שאדור אצלכם. שאלנו, ריבונו של עולם, זה המשוואה בנמשל? הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, אומר, אני לא יכול להיפרד ממנה. תעשו לי קיתון אחד? בבת של מלך אי אפשר לחלק אותה לשתיים, או אצל הבעל או אצל המלך. בתורה אפשר לעשות שתיים. שואל רב חיים פרינדלר, עכשיו אתה אומר אחרי חודש, אחרי החתונה, אתה אומר שאתה לא יכול להיפרד ממנה? חודש לפני זה תגיד, אני הולך להידבק אליכם, אני לא אעסוב אתכם לרגע. תגיד את זה לפני זה, לא חודש אחרי החתונה. התשובה פשוטה מאוד. אומר הקדוש ברוך הוא, כשנתתי לכם את התורה, לא הבעיה בעשרת הדיברות שישאר לי עותק. נמכרתי אימה! נתתי לכם את האפשרות לשלוט בכל הבריאה כולה. הבריאה שייכת אליכם. נמכרתי אימה! אז אתם אומרים לי מה לעשות. יושבים אנשי כנסת הגדולה, אומרים, תוציא את שלמה המלך מגן עדן. אתם שולטים. אני אומר, היום ראש חודש, אתם אומרים, מחר ראש חודש. אני אומר, רבי לזר צודק, אתם אומרים, לא. רבי יהושע צודק. אני אומר, בהרת, טהור, אומר רב נחמני, לא זה תמה. אז מי קובע? נמכרתי מה? אתם הקובעים, הקביעה אצלכם. אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא יכול להיפרד ממכם, כי נמכרתי ביחד עם הבת שלי, עם התורה. חתן שאומר לחמיב מה לעשות, הוא לא יזרוק את חמיב מהבית. מתי אתה לא רוצה שחמיך יהיה בבית? כשחמיך מתחיל להגיד דברים בתוך הבית, ואתה לא יכול להתנגד לו. אתה לא יכול להתנגד. חמיך אומר דברים, תעשה ככה, מה? חמיך ברוך השם מבוגר מני, אני יכול להתנגד לו? אבל אומר הקדוש ברוך הוא, שלקחתם את הבת שלי, אני איתה ביחד, אתם קובעים מה לעשות. אז כביוכל, כביוכל כמובן, כביוכל אומר הקדוש ברוך הוא, אתם לוקחים אותי, אבל אתם אומרים לי מה לעשות. אני כפוף כביכול אליכם, אני אומר היום ראש חודש, אתם אומרים מחר. אני אומר היום ראש השנה, אתם אומרים מחר. אני אומר טהור, אתם אומרים תמה. אז נמכרתי אימה, זה המעלה של עם ישראל. רבותיי, הבנו מה זה משכן. אומר הקדוש ברוך הוא, עשו לי קיתון אחד.
עשו לי פינה אחת, זה המשכן. במשכן הזה שם אני אהיה, שם תהיה השראת השכינה, שם תראו אותי ביחד עם התורה, ביחד עם הלוחות. מה שאתם קובעים אני עושה, זה המעלה הגדולה ביותר של ועשו לי מקדש ושחמתי בתוכם. עם אלה הדברים, מה? שמה? אבל יש דבר שנקצב השנים שלו, בזה אתה לא יכול לשנות. אם נקצב על בן אדם 150 שנה, לא יכול להימצא כנסת הגדולה להתכנס, להגיד לו, החלטנו 250. שלוש מפתחות בידיו של הקדוש ברוך הוא, אומרת הגמרא בתחילת מסכת תענית. אחד מהם זה מפתח של חיים, אין בזה הערכה. אי אפשר להיכנס למטה את פמליה של מטה, להגיד, החלטנו 380 שנה. זה לא עובד. שלוש מפתחות בידיו של הקדוש ברוך הוא לא ניתנים לשינוי. שמה? לא הבנתי. אבל הקדוש ברוך הוא החליט יום לשנה, יום לשנה. הוא כבר קבע את התאריך על כל יום שהם הלכו. קיבלו שנה. זה היה חלק מהעונש. טוב רבותיי, אם אלה הדברים, בואו נסכם רק בנקודה אחת שכבר הזכרנו אותה בעבר. עכשיו היא מקבלת משמעות אחרת בעקבות מה שראיתי בדברי רבותינו. הזכרנו, אני לא זוכר, לפני שנה, שנתיים, שלוש, דבר נפלא שאמר הרב טולידנו. כתוב בחז"ל, כך מביאה הגמרא בכמה מקומות, מסכת מנחות, מסכת שבת, מסכת רכין, שעל בית המקדש למעלה היה קליה עורב. אומרת הגמרא, קליה עורב, היו עושים שפיצים, שפיצים חודים מברזל, שברגע שעורבים מגיע, יקבלו הקיצה, לא ינחתו על בית המקדש. לא ינחתו. שואל הרב טולידנו שאלה נפלאה. הגמרא, מה? הוא כמובן ממרוקו. אני לא יודע, מה הרב של מרוקו? אני לא יודע. בקיצור, רבותיי, עשו קליה עורב. שואל הרב טולידנו שאלה נפלאה. בבית המקדש צריכים לעשות קליה עורב כדי שהעורבים לא יגיעו. אומרת הגמרא במסכת סוכה, דף כ"ח, אומרת הגמרא. 80 תלמידים היו לו להלל הזקן. קטן שבכולם, אומרת הגמרא, רבי יוחנן בן זכאי. אמרו עליו רבי יוחנן בן זכאי, שלא הניח מקרא ומשנה הלכות אגדות, דברי סורה, דברי סופרים, משלות שואלים, משלות קופסים, דבר גדול, דבר קטן. אומרת הגמרא, דבר גדול מעשה מרכבה, דבר קטן, הוויות דבר רבה, ובטח דילגתי איזה 10 דברים שאמרו עליו. אומרת הגמרא, אם זה קטן שבתלמידיו, אז מי הוא הגדול? אומרת הגמרא, הגדול שבכולם, רבי יונתן בן עוזיאל. שכל עוף שהיה עובר עליו, היה נשרף. כך אומרת הגמרא. שואל הרב טולידנו, אני לא מבין. על רבי יונתן בן עוזיאל, כל עוף שנשרף, על בית המקדש, עופות לא נשרפים, צריכים לעשות שפיצים? אם על רבי יונתן בן עוזיאל נשרפים עופות, אזור בית המקדש היה אסור לטיסת עופות בכלל. אל תראה לסגור את התחום, להגיד שום עוף לא נכנס לסביבה. צריכים לשים קליה עורב כדי שהעופות לא ינחתו? אומר לנו הרב טולידנו יסוד נפלא. מה יש בבית המקדש? מה יש במשכן? המשכן נקרא משכן העדות על שם ארון העדות, על שם לוחות העדות. אומרת התורה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, בתוכו לא נאמר אלא בתוכם. כל יהודי יכול להפוך להיות משכן. כל יהודי שמכניס לתוכו את התורה הוא הופך להיות משכן. אומרת הגמרא, מסכת ברכות, היזהרו בתלמיד חכם ששכח תלמודו, שלוחות ושברי לוחות מונחים בארון. הארון נמצא, האדם נמצא, הוא כבר שכח את התורה, רחמנא ליצלן אלצהיימר. תיזהר, אומרת הגמרא, הוא ספר תוירו, הוא הארון, הוא גוף שלא מתפקד, אבל הוא הארון, בתוכו יש לוחות. רבי עמד להסתלק מן העולם, אומרת הרמ"א בכתובות, עליונים מבקשים את רבי, תחתונים מבקשים את רבי. ניצחו את הארון, ניצחו הרעילים את המצוקים, ונשבע ארון האלוקים. רבי נקרא ארון האלוקים, זה השם שלו. יהודי גדול הופך להיות ארון של אלוקים. כל קדושת המקדש מגיעה, כיוון שיש לו שם בקודש הקודשים, יש את הארון עם הלוחות. תלמיד חכם הוא עצמו ארון, זה הקדושה שלו.
אומר הרב טולידאנו, אם כן תבין, שאוף עובר מלמעלה מעל רבי יונתן בן עוזיאל נשרף, כי הוא עצמו הפך להיות משכן, הוא קדוש, אם הוא קדוש אז עופות נשרפים. בבית המקדש יש הרבה מקומות, שם צריכים קליה עורב. על המקום של קודש הקודשים לא נחתו עופות, אבל עופות נוחתים על בית המקדש בכללותו. אדם גדול הופך להיות משכן לקדוש ברוך הוא. הראה לי יהודי דבר נפלא, במאור ושמש בפרשת בראשית, פשט חדש לגמרי בדברי הגמרא. המאור ושמש מופיע בחומש בראשית פרק א' פסוק חף, על המילים ועוף יעופף בארץ. אומר המאור ושמש, מה זאת אומרת שעוף יעופף בארץ? רבי יונתן בן עוזיאל יושב ולומד, עופות שעוברים עליו נשרפים. אין הדבר כפשוטו, אומר המאור בשמש. מה פירוש הדבר? וככה הוא גם יכול לתרץ את השאלה של הרב טולידאנו, בלי לשאול את השאלה. התירוץ מובן מאליו. אומר המאור בשמש, מלאכים באו לשמוע כשרבי יונתן בן עוזיאל יושב ולומד. שאדם גדול יושב ולומד, מלאכים באים לשמוע את התורה שלו. זה גמרא במסכת חגיגה בדף י' ד' עמוד ב'. רבי אלעזר בן ערך ישב ועסק בתורה, אומרת הגמרא. מיד ירד רבי יוחנן בן זכאי מעל החמור, אמר לו, מה אתה יורד? אמר לו, שכינה באה, פמליה של מעלה באה לשמוע. אני יושב על החמור, כל פמליה של מעלה באה לשמוע את הדרשו שלו, במעשה מרכבה. ממשיכה הגמרא למטה. רבי יהושע, גם הוא תלמידו של רבי יוחנן בן זכאי, היה דורש במעשה מרכבה. נאספו מסביבו, אומרת הגמרא, מלאכים כמו אנשים שמביטים במזמותי חתן וכלה. הייתם פעם בחתונה, יש אחד רוקד עם בקבוקים, כולם עומדים מסביב, עושים פאץ' פאץ', רוקדים, בראבו. עומד רבי יהושע, דורש במעשה מרכבה, מקיפים אותו מלאכי השרת, מוחים כפיים כמו במזמותי חתן וכלה, מסמכים חתן, אחד רוקד עם בקבוק, עושה חגיגה. פמליה של מעלה באה לשמוע את הדרשה של רבי יהושע. אומר המאור ושמש, רבי יונתן בן עוזיאל ישב ולמד, הגיעו מלאכים שנקראים בשם עופות, הגיעו אליו. איזה מלאכים נקראים בשם עופות? כתוב בפסוק, ואיש גבריאל אשר ראיתי בחזון תחילה, מואף ביעף. פסוק בספר דניאל, פסוק בספר ישעיהו, ויעף אליי אחד. ישנם מלאכים שעפים, כתוב בשניים יחסי פניו, בשתיים יחסי רגליו, ובשתיים יעופף. היו עופות, המלאכים באו ליד רבי יונתן בן עוזיאל, ועשו כך עם הכנפיים, כל עוף שהיה עובר עליו. בשביל מה הם באו ככה כמו עופות? אומר המאור בשמש, הם באו לשמוע את התורה של רבי יונתן בן עוזיאל. ישבו ושמעו את התורה שלו, כשהם גמרו, הם הפכו להיות ממלאכים לשרפים. כל עוף שהיה עובר עליו, היה נשרף. היה עולה בדרגה מדרגה של מלאך, עולה לדרגה של שרף. אם ככה בני אדם, לא רק שקיבלו שליטה על מלאכי השרת. מלאכי השרת אומרים, תשאיר פה את התורה, אל תיתן להם שליטה. אומר הקדוש ברוך הוא, לא רק שנותן להם שליטה, אתם תהפכו להיות ממלאך מעופף לשרף דרך עם ישראל. נע אותך על השמיים, מרומם את המלאכים להגיע לדרגת שרפים. ממילא שידע כל אדם, מתחילים לקרוא עכשיו את הפרשיות, חמש פרשיות נעסוק עכשיו בענייני המשכן. צריך לדעת שכל יהודי הוא מהווה משכן לקדוש ברוך הוא. מי שירצה יפתח נפש החיים בהרחבה גדולה. אומר נפש החיים, היהודי הוא משכן לקדוש ברוך הוא. מחשבה אחת פסולה שיהודי חושב במוח שלו, מחשבה אחת של תינופת שיהודי חושב בלב שלו, משפיעה בפמליה של מעלה יותר ממה שטיטוס עשה בתוך בית המקדש, רחמנא ליצלן. שתדע ונתתי משכני בתוככם, שנדע מה הכוח שיש לנו, שאנחנו נמצאים בימים כאלה. היום ברוך השם כבר ערב ראש חודש אדר, ושנכנס אדר מרבים בשמחה, אדר ראשון, יש לנו שני אדרים, אבל צריך לדעת שכשהקדוש ברוך הוא נותן שני אדרים, השני אדרים האלה ניתנו לתשובה. כתוב בחז"ל שהחודש השני של אדר, החודש הראשון של אדר הוא חודש של תשובה, לכן מוסיפים הוא לכפרת פשע.
החודש הזה הוא חודש של תשובה. אומר יוסף, אומר יהודה, אומר ליעקב אבינו, אלמלא שבנו, זה פעמיים, אומרים חז"ל. אלמלא היית מעכב אותה, כבר שבנו, זה פעמיים. כתוב כמדומני בארי הקדוש אומר, שבנו זה פעמיים. כשרוצים לחדור זה בתשובה, אם התשובה של ראשונה ביום כיפר לא עשרה, יש תאריך חדש. מהו תאריך החדש? כשזה הוא פעמיים. החודש הזה הוא החודש ה-12, הוא חודש אדר. בסיום מעגל השנה, החודש הראשון הוא ניסן, החודש ה-12 הוא אדר. אם אנחנו מתמהמהים בתשובה, אם מלא שבנו זה פעמיים, יש אפשרות לחזור בתשובה כבר פעמיים. נתן לנו הקדוש ברוך הוא את חודש אדר פעמיים, לשוב בתשובה שלמה. לא נבראו רעמים אלא ליישר הקמומיות שבלב. כמה אסונות, רחמנא ליצלן, עברנו בחודש האחרון. הקדוש ברוך הוא תובע ילדים קטנים, משפחות, כדי שאנשים יזדעזעו, ועצר את השמיים ולא יהיה מטר, יבש כבתקופת תמוז. אנשים מדליקים מזגנים על קור, כדי טיפה להתקרר קצת מהחמסינים שיש בחוץ. כל זה מדבר אלינו, וחרה אף השם בכם ועצר את השמיים ולא יהיה מטר. הקדוש ברוך הוא מדבר כדי שנבין את השפה שלו. יזכנו הקדוש ברוך הוא, שכל אחד בלבו ומשכן אבנה, נבנה משכן לקדוש ברוך הוא, בזכות זה נזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן. רבי מנקשה אומר, רצה הקדוש